ליאורי, יום הולדת שמח, עד 120, חיים טובים, הנה מהבנות, תזכה לחיים טובים איתם ביחד, עד 120 אתה ואשתך, זוגיות טובה, מאחלת אמא, שרה. ליאור, יום הולדת שמח, עד 120 כפרה עליך, הרבה נחת, הרבה שמחה, הרבה בריאות, הרבה אהבה, אוהבים אותך מאוד מאוד. מזל טוב ליאור. מזל טוב ליאור, מזל טוב לבן דודתנו האהובה, האהוב, ולכל, שתהיה שנה נפלאה, מלאה בריאות ואושר ועושר וכיף חיים ואהבה. בהצלחה, אמן. אמן, מזל טוב. ליאור, מזל טוב, יום הולדת שמח, אושר, אושר, בריאות, הגשמה, כל אשר תרצה, לו יהי. גיל 50 זה אחלה גיל, וזאת רק ההתחלה, אז מזל טוב ונשיקות. ליאור, מזל טוב, שתזכה 120, שתלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים, שיהיה לך לב זהב, שלא תהיה חולה, ומזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. המון המון מזל טוב ליאור, עד 120, אהבה בלב של ידה. שתצליח בכל מעשיך, בכל מה שרותיך יתגשמו, אמן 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 אמן. אוהב אותך. ליאור, מזל טוב ליום היום. מזל טוב ליום הולדת שלך. בא לי לבוא, אבל אני לא יכולה כי אמא טסה. מאלמה. טוב ליאור, שיהיה לך מזל טוב, עד 120. כמו שאתה רואה אני בשטח, אני מאחל לך מזל טוב מהשטח. מרבה בריאות, פרנסה טובה, עושר, כושר, עושר בעין, נחת מהילדים, שתמשיך כמו שאתה הבוס, כמו שאני אוהב. מה זה טוב? לליאור מזל טוב, ליום הולדתך, תמשיך להיות מקסים כמו שאתה ותמשיך לקנות שניצלים, אוהבים אותך מצוות הנשיא. מזל טוב ליום הולדת 50. אני מאחל לך שיהיה לך ולי זמן לדוג הרבה שעות מילדד. לליאור המכוער היפה ביותר. אני לא יודע לברך בעברית, אז אין ברירה, רק באמרית. מלקם לידתי הונלך, יתנה ידסתה יסובקו, הולו יסקלך, הסכמתו היה אמת יקוייך. אם הבנת, טוב. לא הבנת, יש לך בעיה. ליאור יקירי, הגעת לגיל 50. זה לא כל כך נורא. זה פשוט מפחיד איך אנחנו מזדקנים כל כך מהר. הכרתי אותך לפני מספר שנים כשהגעת למשרד שלי, גיליתי נשמה גדולה בתוך גוף גדול. אני פשוט מאחל לכם, לך ולבתי היקירה שלך, שתמשיכו לחיות לאורך שנים מתוך נחת ומתוך סיפוק, והרבה נחת מהילדים שלכם החביבים. לליאור מזל טוב, מאחלים לך בריאות, שהגעת לגיל 50, ומזל טוב, תשמור על אשתך מצוות מאמיס. טוב ליאור, אתה לא טוב, ואני רוצה שאתה תהיה תמיד בריא, לא חולה, הרבה מתנות, ותעשה חיים עם המשפחה שלך. מי? יואב. שלום ליאור, מזל טוב בהגיעך ליובל שנים, יום הולדת שמח. אני מאחל לך ולבני ביתך אושר, בריאות וחיים טובים עד 120. אין כמוך, אתה חתן מכל הלב, הלוואי ולכל עם ישראל. אני אוהב אותך, אני אוהב את משפחתך, ושתזכו לאריכות ימים ונחת, ושיהיה לכם חיים טובים עד 120. באהבה, חמך שמעון.
אבא יקר שלי, אני רוצה לאחל לך המון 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 מזל טוב, שתזכה לבריאות, לאושר, לאריכות ימים, לשפע, למזל, לפרנסה טובה, לנחת, שכל משאלות לבך יתגשמו לטובה, שתזכה להקים את כל משאלות לבך לטובה, ושתזכה לנחת ממני ומהחיות שלי ומאמא, שנמשיך לאהוב כמו שאנחנו אוהבים. אני אפילו לא יכולה להגיד לך כמה אני אוהבת אותך, כי אין איך לכמת את זה. אתה הדבר הכי יקר והכי חשוב לי בחיים האלה, ואני רוצה שתדע את זה, חשוב לי מאוד שתדע את זה, ורק תזכור שאתה מתחיל את שנות ה-20 של חייך עם 30 שנות ניסיון. אוהבת אותך הכי בעולם, עד 120. לחתני היקר ליאור, ליום הולדתך היובל 50, מזל טוב, הרבה ברכות ואיחולים, עם בריאות הנפש, בריאות הגוף, והרבה פרנסה טובה, נחת מהילדים, ושתהיה הרבה שנים בעלה של ביתי, עם אושר ואושר, אמן ואמן. אבוש! אבא, שיהיה לך מלא מזל טוב עד 120, שתהיה בריא, שתהיה שמח, שתהיה מאושר. 9:15 הקפצה. מה? זה לא קשור עכשיו. אני אוהבת אותך מלא ואני מאחלת לך רק טוב, ושתמיד תהיה שמח ותמיד תהיה מאושר ותמיד תהיה איתנו ותהיה... ליאור, היום יום הולדת שלך, 50 שנה, חצי מאה, חצי דרך כבר עברת. מה אפשר לאחל לאיש גדול עם לב ענק כמו שיש לך? הרבה בריאות, אושר ושמחה. ירון גריה. היי, אז שמעת שיש לך יום הולדת ורציתי לאחל לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה, אהבה, אושר עם עין ואושר עם א', שתמשיך להגשים כל חלומות לבך, שיהיה לך נחת מהילדים, ושתמשיך להיות כמו שאתה, כאילו הכי טוב בעולם ואבא הכי מושלם, ושתגשים את כל חלומות לבך, ושתמשיך לאהוב את ביתי כמו שאתה אוהב אותה, שיהיה לכם נחת, שמחה, אהבה, שיהיה לך בריאות וכל מה שתחלום. ותרצה, אני מאוד שמחה שאתה חלק מהמשפחה שלי, ואני מאוד אוהבת אתכם, ומזל טוב ליאור, אתה צעיר ויפה וחתיך, בעצם אתה צעיר ויפה וחתיך כי אתה אבא שלי, אני יכולה עליך. מזל טוב לליאור השכן, אחי, מאחלים לך המון בריאות, ים של אושר, וקצת כושר באמת שלא יזיק לך, נחת מהאישה, מהילדים וגם מהשכנים. אוהבים אותך, משפחת טל. ליאור היקר, הגעת לגיל הכי יפה, גיל 50. הגיל שבו החיים מתחילים וההנאה מתחילה, האמיתית. שיהיה לך, הרבה בריאות ואושר ונחת, ושכל יום החיים יחייכו אליך. אוהבים אותך? טלי, אמנון מאלצים אותי להגיד את זה. אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח, ושיהיה לך מזל טוב, ושיהיה לך בריאות, ושתזכה לעלות בסולם המידות, ושתזכה לחיות עד 120 שנה, מכל הלב ממני נתן שלום, ונשאר לך. היי ליאור, יום הולדת שמח, המון מזל טוב, עד 120 שנה והמון בריאות. קרה לך דבר עוד פעם אתה נתקע לך? מה קרה? זה צריך... למה לא, פרידה, למה לא הבאת לו את השינה? תראה את הבחור הזה, תראה את הבחור. שלום בחור שקט. מי זה? מה? מי זה? מה הוא אמר? מי? מה הוא רוצה זה? למה באת? אני באתי, אמרו לי שאתם אמורים לאחל ברכת מזל טוב. למי? לאיש מאוד חביב. מי זה? קוראים לו ליאור. ליאור? והוא חוגג ממש עוד מעט יום הולדת. וכן. יפה, כן. אני אגיד לך. אתה רוצה שתספר לך קצת עליו? אני זוכר אותו, הוא היה קטנצ'י כזה.
אז שיהיה בריא. כן, אני זוכר את זה. הוא הגיש... מי את? אני אשתך. שכחתי לי. זה נורא. רק לא לקחתי את הכדור. כן, אז אנחנו, שיהיה בריא, הוא בא אלם צעיר, רזה ותמיר וגבוה ויפה, ובא לבקש את ידה של האחות שלנו, קוראים לה בתיה. מי? בתיה, לא אמבטיה, לא עושים לך אמבטיה עכשיו, והוא בא לבקש את היד שלה, וגם היא הייתה יפהפייה, מגיל 12 כבר ביקשו אותה לשידוכים. גם אני יודעת, לא? וזה סיפור אחר, אתה היה לך מזל גדול, אתה זכית בפיס, אז הוא רצה להשתדך איתה, והיה באמת מחומות, ואנחנו מאוד אוהבים אותו, הוא כמו אח בשבילנו, ובחור טוב, יש לו לב גדול כמו של כדור הארץ, בחור מאוד מאוד טוב, וגם ילדה טוב, הוא זכה, כי גם אחותי ילדה מאוד טובה. למה הוא מצלם אלינו? מה זה יש לו ביד? מה זה? מצלמה. אז רגע, עכשיו בוא נברך ליאורי היקר והאהוב. אני זוכר אותו. ובתיושקה היקרה. זה לא הדוד של אברהם מהמכולת? לא, זה אשתו של בתיה. בתיה, כן, אנחנו כן. מברכים אתכם שלכם יום הולדת שמח וחיים טובים וארוכים. וליאור, מזל טוב, רק בריאות, כל השאר יבוא אחרי, וכל מה שהלב שלך רוצה שיהיה רק לו יהיה, הכי חשוב. אוהבים אותך מאוד, צוות לימור הליצנית. לגיס, אחי, ליאור, המון מזל טוב, מאחלת לך בריאות, אושר, כושר, כמו שאמר חז"ל, כל השאר בונוס. לליאור מזל טוב, ליום הולדתך, תמשיך להיות מקסים כמו שאתה. ותמשיך לקנות שניצלים, אוהבים אותך מצוות הנשיא. ליאור היקר, אני רוצה לברך אותך לרגל יום הולדת היובל. אני חושב שאתה בן אדם מאוד מאוד מיוחד. אדם שכל השנים נתן, אף פעם לא ביקש בשביל עצמו. אני אוהב אותך כמו אח, ותמשיך להיות כמו שאתה. מזל טוב. ליאור היקר, מזל טוב ליום הולדתך 50. מאחלים לך ולכל משפחתך אושר, שמחה, שגשוג והצלחה, שתישאר אופטימי וטוב לב, ושתמיד תחייך, והכי חשוב, הרבה בריאות, נחת ואריכות ימים. עד 120. אוהבים אותך, אייל וקובי. ליאור, ידידי וחברי היקר, מזל טוב. הגעת לגיל שאפשר להתחיל. ברוך בואך למועדון החמש. אושר, בריאות וכל הטוב שבעולם. ליאור, בן, הגעת ליובל, אלוהים זכה אותך בהרבה בריאות ואושר ובנחת, ותזכה עוד להרבה שנים יפות ומתוקות. אוהבת אותך, יאמניאק ליאור, מזל טוב. ליאור חיים שלי, יום הולדת שמח עד 100 כמו 20, יהי רצון והחיים יטיבו איתך, כמו הלב מזהב שלך, אתה חבר ואבא מספר 1, אין כמוך בעולם, או בקיצור מלך העולם. זהו, כאן. חלומות תתגשמו, אם נחקור ונרקוד
השנים יעברו בכיף